דוד, אני מאוד מאוכזב ממך. אני יודע. רציתי שתסתפר. אתה יודע שאתה נראה מכוער ככה. אתה פשוט דומה לגולש. הפוסקיק. אני רוצה עכשיו שתלך להסתפר. לך ספר. אבא, אני לא רוצה להסתפר, אני רוצה רסטות. אתה יודע משהו? אם לא תסתפר, תשאר בכורה כל החיים שלך. אבל אני רוצה רסטות כמו שלך. אני רוצה להיות כמו מוש בן ארי. כן, מוש בן ארי. אתה בחיים לא תגדל רסטות. אבא, תעזוב אותי. תביא כסף לסמים. אבא, תפסתי אותך, תביא חף כסף. אני רוצה לשן חשיש. אבא, יום אחד יהיה לי רסטות כמו שלך. אתה יודע את זה? ואני סמים כמה שאני רוצה. דוד, להיות על סמים ולשמוע בוב מרלי כל היום זה לא הכל בחיים. צריכה שמיים יפים, בלי סמים ובלי רסטות כמו שאתה רוצה. תפסיק להיות כזה.